קודם כל אני שמח שאני לא שר, אז בטח לי לא תפריעו לדבר. יש לי עוד כמה תובנות מהדוברים הקודמים, למשל שנולדתי בזמן הלא נכון, בגלל שהדוברים הקודמים אמרו שלפני שנולדתי חילקו פה קרקעות בחינם, וחלק מהדוברים גם אמרו שאחרי שאני כנראה כבר לא אהיה פה הם מאוד אופטימיים, שהעתיד יהיה מאוד ורוד. ועוד מסקנה אחת שיש לי זה שצריך לדבר מהר מאוד, כי אנחנו באיחור בלוח הזמנים. אז קדימה. אני אדבר יותר על תכנון, כי אני לא עורך דין, אני מתכנן. יש פה אגב בקהל הרבה מאוד מתכננים, אבל אני אדגיש את ההבדל קצת בין תכנון והחשיבות של תכנון לבין הנושא המשפטי, ובסוף אני גם אגיד כמה דברים שאני חושב על הצעת החוק בנוסחה הנוכחי. אז קודם כל נחזור רגע לתכנון ולאתר משרד הפנים, ונראה שההתחדשות העירונית היא מוגדרת כאחד מיעדיה המרכזיים של מדיניות התכנון בישראל, ואני מדלג כי אנחנו רוצים ללכת הביתה עוד מעט, אבל גם תמ"א 35 וגם תוכניות בכל הרמות מדברות על תכנון של התחדשות עירונית ועל יישום של התחדשות עירונית, למרות שאנחנו יודעים שיש לא מעט קשיים ועליהם קצת נדבר. שבוע שעבר קראתי מאמר מאוד מעניין של בחור בשם סטורם קנינגהאם, שהוא הקים מכון שקוראים לו Revitalization Institute, שזה המכון להתחדשות פחות או יותר בתרגום חופשי. הוא היה מרצה הראשי של כנס איגוד המתכננים לפני 3 שנים, בחור מרשים, וכמה ציטוטים ככה בשפה, בתרגום חופשי. דבר ראשון שהוא אומר, בלי פרויקטים תוכנית כוללת לא שווה הרבה, אבל בלי תוכנית כוללת אפילו פרויקטים מוצלחים לא ישיגו כמעט כלום. זאת אומרת, לא מספיקה ראייה פרויקטלית, או תכף נגיע לזה ראייה נושאית, אלא מה שחסר זה תכנון כולל וראייה כוללת, ופה ירון ביבי יצא, נכון? אני דווקא רוצה להדגיש את החשיבות של הרשויות המקומיות בחזון של ההתחדשות העירונית וגם במימוש של ההתחדשות העירונית. עוד הוא אומר, אותו שערה, אותו סטורם, לעתים קרובות פרויקטים מצוינים נכשלים מיד או שאינם מצליחים להתניע תהליך של התחדשות עירונית אמיתית. ברוב המקרים הסיבה היא היעדר ראייה כוללנית, comprehensive, ותוכנית התחדשות עירונית ארוכת טווח. כלומר, ראייה, שוב, לא פרויקטלית, אלא ראייה רחבה ברמה כלל עירונית. הוא אומר, מעטים עושים את העבודה הנדרשת לגיבוש מדיניות, חקיקה, תכנון כולל, בניית שיתופי פעולה, בניית אמון, הגדרת ייעודי קרקע ואדריכלות, שיוצרים יחד את מה שהוא קורא renewal culture, תרבות של התחדשות, שמוכיחה שהתחדשות עירונית יותר טובה מספורט, שזה למעשה גדילה של העיר לצדדים. זאת אומרת, פה הוא שוב מדגיש שזה לא רק חקיקה, אלא שזה הרבה מאוד דברים שצריך לעשות אותם ביחד ובמקביל כחלק ממדיניות כוללת. אז נעזוב את סטורם וננסה להעלות כמה מהנקודות שהן מפתחות להתנאה של תהליך של התחדשות עירונית. קודם כל, ועל זה דובר פה הרבה, נושא הכלכלי. אם אין תמריץ, כאשר הדגש הוא על שווי זכויות בנייה ועל ההיבטים של המיסוי, אם אין תמריץ, אם זה לא כדאי, זה לא יותנע בכלל, זה לא יקרה. גם אם תהיה תוכנית מצוינת. אני במקרה, יחד עם סופיה, אנחנו עשינו, המשרד הפרטי שלי, אני פה גם בכובע של יושב ראש איגוד המתכננים וגם כמתכנן פרטי, אז אנחנו עשינו במקרה את פרויקט, אחד משני פרויקטי הפיילוט הראשונים בשנת 99, ביבנה שיכון חיסכון. יצאה תוכנית יפהפייה, התוכנית עדיין יפהפייה, אושרה, קיבלה תוקף, ויש יזם, אבל בניינים עוד לא ראינו. ואני מקווה שהוא לא מתכוון להגיש שינוי תב"ע להוסיף זכויות. טוב, מפתח נוסף להתנעת התהליך שחלק מהאנשים שלפניי דיברו עליו, וקיבלנו בו גם קצת הדגמה, זה נושא האנשים, ההיבטים החברתיים, ההיבטים האנושיים וגם ההיבטים הארגוניים, ואי אפשר להתעלם מנושאים של שיתוף ציבור, מנושאים של מנהיגות מקומית, מנושאים של סיוע ציבורי אמין ושקוף לליווי התהליך, להפגת חששות תושבים, שיתופי פעולה, יצירה של דינמיקה חיובית ובניית אמון. אני במקרה נתמזל מזלי לעשות לא מעט פרויקטים בשיתוף של הציבור ושל הקהילה, מהאנשים פחות או יותר העשירים ביותר בעולם בניו זילנד, דרך עשירים ועשירים פחות בארץ, בכל המגזרים,
ועד המדינה הכי ענייה בעולם, בורקינה פאסו, ששם עשינו את זה ב5 שפות עם מתורגמנים, ואני מקווה שהבנתי. מה שאני יכול להגיד בגדול, משיחה עם אנשים באמת מכל הספקטרום העולמי, יש מסקנה אחת: כולם יודעים מה הם רוצים, כולם יש להם רצונות, כל אחד מדבר שפה אחרת וברמה אחרת של שפה, אבל כולם יודעים מה טוב להם, כולם יודעים מה האינטרסים שלהם, ואם לא בנית איתם אמון ולא עבדת יחד איתם, אין סיכוי שתוכנית כזאת באמת תצליח. המפתח נוסף להתנעה של תהליך של התחדשות עירונית הוא כמובן בהיבטים הפיזיים והסביבתיים. אנחנו צריכים לבחור מיקום מתאים מבחינת הפוטנציאל הכלכלי, מבחינת מיקום בעיר, הצפיפות, מבחינת התפיסה העירונית, ופה שוב אני חוזר לראייה שהיא לא פרויקטלית, היא ראייה כלל עירונית, בראייה שעובדים עם הרשות המקומית. כמובן תכנון טוב שמתאים למיקום, מציע צפיפות סבירה, איכות סביבה גבוהה, התייחסות לנושא של שימור מבנים, כי הרבה פעמים אותם מתחמים, במיוחד אם במרכז עיר, אז יש בהם גם היבטים של הרקמה הקיימת שיש בה ערכים שכן רוצים לשמור, וכמובן גם היבטים של ערכים עירוניים נוספים מעבר לשימור ברמה של הבניין הבודד. והנה לנו דוגמה לא טובה שצילמתי מהחלון של המלון בשנגחאי, שאולי זה מתאים לתפיסה העירונית, זה קצת פחות מתאים בהיבט הפיזי של מה שיצא להם. טוב, זה דובר פה הרבה על ההיבט של הסטטוטוריקה, דובר פה גם, השר דיבר על נושא של התמשכות הליכי התכנון, ודאות תכנונית ומשך זמן סביר. אפשר לדבר על זה עוד הרבה מאוד עם הרפורמות השונות, אבל ברור לחלוטין, וזה אני אומר פה דווקא כיושב ראש איגוד המתכננים, הנושא של התמשכות הליכי התכנון ללא ספק חייב טיפול, לא בהכרח בדיוק הטיפול כמו שמציעים אותו עכשיו, אבל בהחלט חייב טיפול ושינוי, כי המצב כמו שהוא לא יכול להימשך. עכשיו נדבר כמה מילים על מפתחות להצלחה של תהליך התחדשות עירונית. כלומר, אחרי שכבר קרה הפרויקט, איך אפשר להגיד שהפרויקט הזה באמת הצליח? אז קודם כל בהיבט הכלכלי, אם כולם הרוויחו, וכולם זה גם התושבים, גם העיר וגם היזמים, אולי שכחתם מישהו, אבל אם לא כולם הרוויחו, אז הפרויקט לא הצליח, וזה לא, התמונות האלה זה לא before and after, זאת לא הייתה הכוונה, הכוונה של היבטים כלכליים שונים, שכמובן זה גם איכות חיים וזה גם כלכלה לגור אחרת מאשר במה שבצד ימין, וזה בהיבט של התושב. והתמונה השמאלית, פשוט רציתי לחסוך בשקפים, התמונה השמאלית זה גם העיר הרוויחה וגם התיירות הרוויחה וכולם הרוויחו, כי עשו פה למעשה מתחם יפהפה במרכז של עיר, שהוא סוג של פרויקט התחדשות עירונית, קצת שונה ממה שמדברת הצעת החוק או מתחמי הפינוי-בינוי של משרד השיכון. כמובן שבהיבט של ההצלחה אנחנו גם צריכים לדבר על היבטים חברתיים וארגוניים. קודם כל אנחנו צריכים ליצור תמהיל חברתי מאוזן. תמהיל חברתי מאוזן זה אומר לא כמו התמונה הזאת מסין, איזו עיר אחרת, שכל הדירות הם פשוט מאוד לא שילמו הרבה לאדריכל, אז הוא עשה את כל הקומות אותו דבר. אגב, המבנה, זה צילמתי ביום האחרון, נתתי שם איזה קורס של 5 ימים, פה עמד בניין כזה שעוד גרו בו אנשים, ותוך כדי 5 ימים שהייתי שם, הבניין הזה ירד ונעלם, עמדו שם 1,000,000 סינים עם פטישי 5 קילו, והם יחזרו כל החומרי בנייה הם יחזרו והורידו, והבניין נעלם. לא ידעתי שהם יעשו את זה, אז לא צילמתי את הביפור. אבל אם הייתי נשאר עוד 5 ימים, אז הבניין הזה גם היה יורד, כי זה הקצב 5 ימים לבניין. דיור בר השגה, שזו סוגיה כמובן מאוד גדולה, שאני לא אכנס אליה, אבל היא כמובן קשורה גם להתחדשות העירונית. כל הנושא שקשורים לארגון, כל הנושאים שקשורים לארגון, התנהלות מסודרת ושקופה, תהליך בנייה שהוא לא טראומטי, ושהוא גם מקרין לפרויקטים נוספים ולמקומות נוספים. אמר פה ירון ביבי, דיבר נכון מאוד לפניי על הדינמיקה. רואים שיש פרויקט מוצלח, רואים שזה מצליח, אז זה מדביק פרויקטים נוספים. עוד היבטים למפתחות להצלחה, בהיבטים הפיזיים וסביבתיים, אנחנו צריכים ליצור פרויקט שהוא מתאים למרקם הסובב, שמהווה תרומה לעיר, הוא מוקד שמקרין באופן חיובי על הסביבה שלו, הוא נותן צפיפות סבירה, ותכף נדבר על הצפיפויות שמוצעות בחוק, נותן איכות חיים גבוהה, איכות סביבה גבוהה. בסופו של דבר, המתחמים האלה הם בדרך כלל
בלב העיר, הם במקומות שדווקא העיר צריכה את ההתחדשות, צריכה את הזריקת מרץ, צריכה את השינוי החיובי. וכמובן צריך גם סבלנות ומזל בכזה פרויקט, ופה אני פונה למזמינים שלנו, המתכננים, אנחנו לא רוצים שתבואו אלינו, תגידו לנו, תכננו לנו עיר שאפשר לבנות אותה ביום אחד. כמו שכולם פה אמרו, קידום נושא ההתחדשות העירונית הוא באמת נושא מרכזי ונושא מאוד חשוב מכל ההיבטים. אני עברתי על הצעת החוק בנוסח המוצע ויש לי 4 הערות עיקריות. קודם כל, החוק הוא לא תחליף לתכנון כולל. חוק לא יכול לכפות תכנון טוב, הוא יכול לסייע להתגבר על קשיים בנושאים מסוימים, למשל בהיבטים של מיסוי או בהיבטים של יחס רוב מיעוט וכו', אבל הוא לא מחליף תכנון. החוק למעשה מתעלם בנוסחו הנוכחי מההיבטים החברתיים והפסיכולוגיים מהאנשים, וכמו שהבהרתי וכמו שקיבלנו מקודם, אני לא הזמנתי אותם, הצלחה מותנית ביצירה של אמון, בהסכמות ובעבודה עם תושבים ועם אנשים, שלא תמיד זה מצליח, אבל בלי זה זה לא ילך. דבר שלישי שמדאיג אותי בחוק הוא שבירה של ההיררכיה של מערכת התכנון. הוועדה המקומית שמוצעת פה היא ועדה מקומית שמעובה בנציגי ממשלה, שלמעשה מחליפה גם את הוועדה המקומית וגם את הוועדה המחוזית. זה סותר גם את החוק הקיים וגם את הרפורמה החדשה בחוק. אני מבין את הרצון לזרז את הליכי האישור, אבל זה לא מתיישב, אמנם זה נכתב ב-2008 וזה עוד לפני הרפורמה הנוכחית, זה לא מתיישב עם החוק באופן כללי ועם ההיררכיה באופן כללי, והחוקים האלה חייבים לעבוד ביחד וחייבים להתיישב ביחד, בגלל שהיום זה יהיה חוק להתחדשות עירונית ששובר את ההיררכיה, ומחר זה יהיה חוק אחר ששובר את ההיררכיה, ובסופו של דבר אחד מהכשלים הגדולים של מערכת התכנון זה אי העבודה ההיררכית שנמצאת בחוק, שחייבת לעבוד בצורה היררכית. והדבר האחרון, שלא ניתן לקבוע זכויות בנייה זהות בכל מקום, ופה נקבע לפחות 300% בנייה מעבר לקיים או למאושר. זה לא סביר, בכל מקום צריך לעשות את התכנון שמתאים לו, לפעמים זה פחות, לפעמים זה יותר, כל מתחם המצב הוא שונה, ואני לא חושב שצריך לקבוע בחקיקה ראשית מהם זכויות הבנייה בחוק. ולסיכום, שקף אחרון, אני מציע בחוק להתרכז בהיבטי הקניין והמיסוי כמפתחות כלכליים וארגוניים להתנעה של תהליכי ההתחדשות העירונית, ואני מציע לא לשכוח את התפקיד של התכנון כמשלים לחוק לגיבוש של תכנון ברמה כלל עירונית, שמתייחס לכל ההיבטים שאנחנו יודעים שצריכים להתייחס בתכנון, כלכלה, חברה, היבטים ארגוניים, פיזיים, סביבה, סטטוטוריקה, תחבורה וכו', שהם תנאי לזה שגם תהיה לנו תוכנית טובה, גם תהיה לנו עיר טובה, ובעיקר שהפרויקט יצליח. תודה רבה.